יש איזה שאלות עד כאן, משהו? כן? מה הסיבוב של היד? אנחנו יכולים לעשות תנועה נקייה, אבל הסיבוב מאפשר לנו, זה מאוד מעניין. לא צריך לפתוח פה כי הולך לפי אני בדרך כלל נותנת לאנשים לחוש את זה. תעזבו רגע את הדבר, תושיטו יד קדימה, ותושיטו אותה עוד רחוק קדימה. כמה פעמים. תיגעו במקומות שונים בגב, תראו אם החוליות שם משתתפות. תשים את היד על החוליה השביעית, האם היא נועעת, היא מתפרקת מהתנועה הזאת? נשים את היד במותנית, האם המותנית יודעת שהיד עובדת, האם זה מתחבר? לגעת באיזו חוליה יותר נמוכה מהשביעית, ממש לא בגב. האם יש שם הד, באיזה מידה? מתחת בית השכי להרגיש את הצלעות. כן, עובד. מעל הכתף. בסדר. עכשיו נעשה אותו דבר בסיבוב ונראה מה הדבר. אז להושיט את היד קדימה, היד השנייה על החוליה השביעית, רק בשביל להרגיש, ועכשיו התנועה קדימה לעשות אותה בסיבוב, וגם סיבוב חזרה. מה קורה בחוליה השביעית? אתם מרגישים שהיא קצת מתחילה להתפרק לכם שם ביד בלי לסובב את הגוף, לא לסובב את החזה. סובבים את החזה זה הכל מתנועה. אנחנו רוצים להפריד. האם החוליה השביעית, החוליה הכי יציבה בגוף, הכי חזקה, שאנשים אפילו לא יכולים באצבעות שלהם, כשהם עושים טיפול למישהו, להפריד אותה. כאן היא מתפרקת, מפני שהתנועה האלכסונית היא מגיעה לחוליות בהדרגה אחת אחרי השנייה, והיא יוצרת התפרקות. תנועה ישירה הרבה פחות. אז זו אינפורמציה חשובה. אז החץ וקשת שלנו זה קצת אחרת מחץ וקשת קלאסית.